אהלן, צהריים טובים. אני עמית צורן, וממש כיף לי לארח היום חבר יקר, דוקטור אלי יהלום, אשר יש לי גם קשר אישי איתו, מלבד היותו חבר. הוא פנה אליי אחר כתבה על שמניזם לפני כמה שנים בעיתון הארץ, אותה פנייה שהכירה לי גם, אותה כתבה שגם אחריה פנה אליי פרופסור עודד מימון, שראיין אותי לפני שבועיים. אז החיבור המקסים הזה ממשיך קדימה. אנחנו כולנו מגיעים מרקע אקדמי כחוקרים, וכל אחד לקח את זה לכיוון אחר. אלי מתעסק בחיבור בין נשימה, לב, מוח ותודעה, ואני אעביר לו את השרביט שיציג את העשייה המבורכת שלו ואת היוזמות שלו ואת הלב הענק שלו, וגם אולי יספר לנו עוד על החיבור המשולש ביני ובינו ובין עודד. קודם כל שלום, אכן זה כיף לסגור מעגלים. עמית הוא חבר ותיק שלי, גם אנחנו מבלים במקומות שונים, גם אצלי בבית. ופרופסור עודד מימון, ידידי עודד, אה, הוא מאוניברסיטת תל אביב, ולפני 11 שנה אה, פניתי אליו שיעזור לי לעשות את הכנס הראשון לחקר התודעה באוניברסיטת תל אביב. זה היה הכנס הראשון בישראל באוניברסיטה לחקר התודעה. עד אז בכלל לא היו קורסים לתודעה באוניברסיטה. אה, ואני זוכר שפרופסור דוקטור מאוניברסיטת בן גוריון, שהיה ברשימה של המרצים, צלצל אליי ערב קודם ואמר שאיימו עליו שאם הוא יבוא לכנס תודעה לארצות, הוא היה צריך להרצות על הקשר בין תודעה בין העצים, איך העצים מדברים ומזהירים אחד את השני במטע שיש התקפה של מזיקים. אז אמרו לו שלא יופיעו בכנס כזה, והוא ביטל ברגע האחרון. זה רק מראה לכם מה קרה פה בעולם ב-11 שנה. אה, אני ברמה האישית, זה שליחות בשבילי להפגיש את המדע לתודעה ולהנגיש את זה לציבור. ושרשרת הזאת של מדע ותודעה שיעל המקסימה עושה ב-5:55, אני קודם כל תמיד מודה לה. שאפו יעל על מה שאת עושה, זה באמת שירות ענק לציבור. אז זה החיבור, אני סוגר את החיבור. עכשיו, מה קורה פה? אני מדען ברקע שלי, אבל מדען שהיה לפני 50 שנה באשרם של אושו, ואושו גילה לי שבלב, בלב שלנו, על הלב יש מוח. חלק מהלב הוא מוח, והוא המוח הראשון שלנו. ואני אז הייתי איתו, והוא לימד אותי איך לנשום ואיך לנהל את הפחד שלי ואת היגון שלי ואת הפוסט טראומה שלי האישית, ולחיות עם זה ולהפוך את הכעס ואת החור הזה שבלב לדלק סילוני לעשות דברים. לא לפחד, ומה שבא לך בלילה בתקשור, אתה הולך וביום הולך ועושה את זה ומייצר כאן בעולם הפיזי שלנו. ואני מחבר את העולם הרוחני הזה לעולם הפיזי בכוונה, כדי להסביר לאנשים בבית שלא יפחדו מזה, שיקבלו את זה, ושאם מגיע להם מסר, שיקבלו אותו ברצינות ויעשו אותו, וקודם כל יעשו אותו באהבה ובקולקטיב. יעשו איתו עם עוד אנשים. אני לאחרונה, לאור מה שקרה פה בשביעי לאוקטובר, הנשמתי אלפי חיילים לוחמים, ואחרי התקופה של השנה שאלו אותי הרופאים, נו, אז איך אתה משכפל את עצמך? ואז הקלטתי את ההנחיה הזאת בצורה מאוד מאוד מסודרת, בתוך חדר אקוסטי של 3 על 3, שאתה יושב בכורסה מאוד נוח,
ובטלוויזיה אני מופיע ומנחה במשך 22 דקות, מלמד איך נושמים, מלמד איך מחברים את המוח הקורטיקלי למוח שבלב, איך מסחרנים את המוחות. ולמעשה הנשימה, שאני קורא לה לחיילים נשימה טקטית, ההודים קוראים לה נשימה שווה, זה נשימה שמסחרנת את המוחות ב-0.1 הרץ. כל הדברים האלה נמדדו במכללה בהארטמאת' אינסטיטוט בארצות הברית, בקליפורניה, משנת 90 ומעלה. הם קודם כל גילו באמת מה שאני אמרתי להם, לממציא שם של המכללה הזאת, שיש פה מוח, גילו את 40 אלף תאים נוירונים שעובדים בלב, ואיך הם מוסרים מסרים למוח, ואיך המוח לוקח את המסרים מהלב והופך את זה לפקודות לגוף שלנו. זאת אומרת, אנחנו פה סוגרים מעגלים מסחרנים, וברגע שאנחנו מסחרנים, אנחנו משחררים אנרגיה לגוף לרפא את עצמו ולטפל בעצמו בצורה הרבה יותר טובה ונכונה. כי אם אנחנו רצים בלופים בתוך המוח שלנו, בכל מיני מחשבות שגוזלות מאיתנו את האנרגיה, אנחנו לא מסונכרנים בין המוחות, ואז המחשבה שלנו חדה, ברורה, מנצלים את היום שלנו בצורה הכי יעילה שיש, והכי חשוב, אנחנו אוהבים וחום על המוח שבלב שלנו. והמילים יש להם משמעות עצומה. שאתה אומר למוח שבלב, ללב שלך, שים את האצבע על הלב, ואתה אומר ללב שלך שאתה חומל ואוהב ומעריך, החיים שלך אחרים. אז אני התחלתי את המסר הזה, ואני פנוי לשאלות, עמית, לאן שאתה רוצה לקחת את השיחה הזאת. אז בוא נתחיל רגע בלהבין את הקרקע הפיזיולוגית-מדעית של מה שאתה אומר. כשאתה אומר מוח בלב, אם אני מבין נכון, אתה מדבר על ריכוז מאוד גדול של נוירונים שנמצא, של רשתות עצביות. ידוע גם שיש ריכוז גדול של רשתות עצביות סביב מערכת העיכול, סביב המעי. בוא תעשה לנו קצת סדר, ולמה חשוב שהעסק הזה יהיה מסונכרן? אז נכון שלמעשה יש על הלב מעין רשת נוירונים, כמו בדומה למידבריין שלנו במרכז המוח, והחיווט הזה בין הסינפסות עם נוירונים הוא גמיש. מה זה גמיש? זאת אומרת שבלילה נהרס חלק מהמערכת הזאת ונבנה מחדש, ואנחנו בעזרת חשיבה ובעזרת נשימה אנחנו יכולים לכוונן את כל היצירה הזאת של הטבע. היצירה הזאת המופלאה של הטבע, ובמיוחד למין האנושי יש לו תודעה שאנחנו לא יודעים בדיוק מהי התודעה הזאת. אני חושב, המחשבות שלי, שזה חיבור בין הנשמה, שהיא אנרגיה שנכנסת, שאתה נוצר, אם זה ברחם שלך, אם זה החיבור של הביצית עם הזרע, שאז הנשמה נכנסת לגוף הזה. יש כאלה שאומרים שיש רק 64 תאים ראשונים, אם בחלוקה, אז הנשמה נכנסת פנימה לתוך הוולד שגדל. עכשיו, המוח הזה למעשה זה האולפן הקלטות שיש לנו בגוף בזמן שהוולד נמצא ברחם. המוח הזה לא קיים עדיין. עכשיו השאלה היא, מה זה הסחרון הזה ולמה הוא חשוב? כי אם, בוא תחשבו רגע על אוטו. אם אנחנו ניתן גז ונלחץ על הקלאץ' בו זמנית, אז אנחנו נשרוף אנרגיה. יהיה רעש חזק מאוד, אבל האוטו לא ייסע. והוא גם לא ייסע לאן שאנחנו רוצים. ואם אנחנו רוצים להסיע את החשיבה שלנו ולדמיין
את החיים שלנו, כי אני ברמה האישית חי במיוחד את הרגע הזה עכשיו, אני משוחח איתכם, אני חי את העכשיו, ואני מדמיין לי את העתיד שלי. ואם אני רוצה נניח לשלוח לוויינים לחלל, שיעשו לי רשת צל בינינו לבין השמש, להקטין את רמת החום פה, אז אני מדמיין איך זה קורה, איך זה קורה עוד 5 שנים. ואחרי זה אני גוזר את זה אחורה למצב היום, ועושה את כל הפעולות הנדרשות בצורה הכי אפקטיבית שיש. ואז זה גם קורה. ואנשים, תראו לכם, עכשיו אני חוזר ממשחק עם הנכדה שלי בבריכה, ואין את המילה אסור, אין את המילה אסור, אין את המילה לא. היא רוצה לקפוץ, שתקפוץ. היא רוצה לשכב על הגב, שתשכב על הגב. היא רוצה להשתולל איתי, תשתולל איתי. אני נותן לה לעבוד איך שהיא רוצה עם הדמיון שלה. וכאלה שחוסמים את הילדים שלהם, זה אסור לך, זה אסור לך, תיזהר, הם מגבילים את הנושא של החשיבה והפתיחות של הבן אדם שמוצע. אני לא הזכרתי נקודה מאוד חשובה בסינכרון הזה בין המוחות. יש לנו בלוטה קטנה בגודל של אורז במידברן, במרכז הראש, בין החלק הזה לחלק הזה. הבלוטת אורז הזאת, אם אנחנו סוגרים אותה כל הזמן בלא, לא, לא, אז הסידן שנמצא בפנים הוא לא במצב של מינרלים שמבריקים. אם אנחנו נותנים לו טיפה לחץ עליו ומסחרנים דרכו את החשיבה שלנו בין הלב לבין המוח, אנחנו מקבלים אינטואיציה מאוד מאוד מפותחת. ואם עושים לו אקס-ריי לבלוטה הקטנה הזאת, אז רואים ממש כמו יהלומים, סליחה, כמו יהלומים קטנים שמשובצים שם וזוהרים. אז בוא וזה נלך. היופי בגוף של הבן אדם, שאתה יכול לשכלל את הדברים. ואם עמית סיפר לי שהוא הולך בג'ונגל, או השמאנים הולכים בג'ונגל ומקשיבים לג'ונגל, אז אם אנחנו נותנים לבלוטה שלנו להיות מפותחת, אז אנחנו יכולים לסגור את העיניים. ואני תמיד סוגר את העיניים שאני עם אנשים בחשיבה, כי אני אז רואה אותם. אני רואה אותם דרך האוזניים, דרך האור ודרך ההדהוד בין הלב שלהם ללב שלי, השדה האלקטרומגנטי שמקיף אותי בערך 1.5 מטר סביבי, או אם אני מפותח יותר, אז זה 10 מטר סביבי. ואז אם אני לוחם נניח קראטה, ואני עושה מדיטציה של דקה לפני הקרב, הבלוטה פתוחה, ואני מקבל את המסר מהיריב שלי עוד לפני שהוא הבין שהוא חושב על המכה שלו, ואם הוא חושב על המכה שלו, אז אני כבר יודע לחסום אותו. אז זה מהמם. הכל קשור. אז רגע, אלי, בוא רגע נאסוף את זה ביחד, ולמעשה נראה לי, תקן אותי אם אני טועה, נראה לי זה באמת החוט המקשר בין העבודה שלך והעבודה של עודד והעבודה שלי, זה שיש פה קרקע מדעית מבוססת, אבל אם אני מתמיר את כל מה שסיפרת לנו עד עכשיו לשיח יותר מיסטי או רוחני, אנחנו מדברים על תיקון המרכבה ושכל הגלגלים ינועו לאותו כיוון. כלומר, האם אני צודק? ובדרך הזאת, שאלה נוספת, אנחנו גם לא רק יכולים לפעול בעולם בצורה מיטיבה, אנחנו גם יכולים לרפא את עצמנו. נכון. אז עכשיו אני אלך לצד של הסיינס. אני הכנסתי את עצמי לתוך קפסולה שאני מדריך אנשים. אה, לפני שהם נכנסים לקפסולה שמים להם EEG, מין סטריפ כזה של נרוסטיר, שזה סטריפ שאתה מודד ביומרקרים ייחודיים במוח, ביומרקר לרזיליאנס, לחוסן, ביומרקר לחדות מחשבה, ביומרקר לחרדה,
ביומרקר לשקט, ביומרקרים שונים שנרוסטיר פיתחו, אני עזרתי להם בתהליך הזה הרבה מאוד במשך 10 שנים האחרונות, בכל מיני מפגשים, כולל זה שהקליטו אותי שאני עומד על הראש לראות מה זה עושה במוח. אז יש ביומרקרים. אתה מודד את עצמך לפני שאתה נכנס לקפסולה, ורואה לפי הבטריה שנרוסטיר פיתחו. אתה נכנס לקפסולה ל-20 דקות, עושה את התהליך של הסחרון, ללמוד את הסחרון, וזה מין תהליך מדיטטיבי כזה. אנשים אומרים לי, הפנטת אותם. ואז הבן אדם יוצא מהקפסולה ועושה עוד פעם EEG. והשינוי של ה-20 דקות הוא פשוט פנומנלי. ואז אנחנו שולחים את האנשים הביתה לשבועיים לתרגל 5 דקות של הנשימה הטקטית הזאת בבוקר ו5 דקות בערב לקראת השינה או בערב באופן כללי. אחרי השבועיים הם חזרו חזרה ועברו עוד פעם את התהליך של החיזוק למעשה. EEG, נכנסים לקפסולה, עוברים את התהליך של ההנחיה, יוצאים עוד פעם EEG. כל הדאטה הזה עולה למחשבים בענן, ובדקנו מה קורה יחסית לכאלה שנכנסו לקפסולה וראו סרט טבע כביקורת. התוצאה הייתה כל כך פנומנלית, ברורה, מה קורה לאנשים שמסחרנים ומה קורה לאנשים שרואים סרט טבע. ושלחנו 2 מאמרים לפרסום, אחד יותר טכני על הנושא של ה-EEG עם הביומרקרים, והשני מה זה עושה מבחינה של רזיליאנס, חדות מחשבה, שקט נפשי יחד עם זה, ורואים שינויים מאוד מאוד גדולים, וזה הביא אותנו, אני לא סיפרתי עוד אנקדוטה, אני מלווה חולה פרקינסון במשך שנה כבר, ובודק אותו כל 3 חודשים במעבדה של נרוסטיר. התוצאה היא כל כך ברורה ויפה, שמנהל המחלקה באיכילוב עם הסגנית שלו, רועי ונורית, ביקשו ממני להכניס את הדבר הזה לאיכילוב, לנסות ולרפא פרקינסון, או לפחות לגרום להם לזה שהמצב שלהם לא יידרדר. גם מחלה אחרת כמו אפילפסיה, יש לי ניסיון פנטסטי עם זה, פשוט אין יותר אפילפסיה. אין התקפים יותר, אחרי שאתה לומד לנשום, אתה שולט בחיים שלך, ואם אתה מרגיש שמשהו מגיע, אתה מתיישב, נושם דקה, האירוע חלף. ואפשר להפעיל את זה בהרבה מאוד דרכים, ולדעתי אנחנו בקרוב, בשנים הקרובות נדע ללמד אנשים איך להיכנס ולרפא את עצמם למעשה. אז מה שאני עושה, אני לא מרפא את האנשים, אני מלמד אותם איך לרפא את עצמם. איך ולהתחבר לגוף להיכנס שלהם. לחזיק האלוהי דרך הלב ולרפא את עצמם. אני מקווה שזה מספיק ברור. לרפא את עצמם ולהתחבר אל עצמם, להתחבר ליכולות שלהם. ולמעשה אתה לא מדבר תיאורטי, כי להתחבר ללב. אתה סיבה למה פגשת את אושו, ואתה מדבר מתוך ריפוי עצמי וניסיון מוכח. אתה מדגים את הדרך הזאת, אני צודק? כן, אתה מזכיר לי את אושר, אז הדמעות מתחילות לזרום לי עכשיו. היה מאוד מרגש, אני הגעתי לאושר בתור ילד בן 22 בשנת 77. ואין מקריות כנראה בעולם שמישהו, שאתה יורד בתחנת רכבת, מישהי נותנת לך יפהפייה, נותנת לך את היד ואומרת לי, אתה רוצה לבוא איתי? אתה רוצה לבוא איתי? אני אומר, בטח. אני לא ידעתי לאן אני הולך בכלל. זה, זה הזוי, זה הזוי, ש5 שנים אחרי שנפגשתי עם אושו והייתי עוזר אישי, הוא אהב אותי נורא, ממש, לא רצה לתת לי ללכת למען האמת.
אני הייתי חייב לנסוע הביתה, ואחרת הייתי נשאר שם לתקופה ארוכה יותר, ואחרי 5 שנים מצאתי את עצמי באמצע דוקטורט, אה, אה, רואה שחיידקים מדברים עם שורשים, מחליפים סיגנלים, והמנחים שלי רצו לזרוק אותי, אמרו לי אין דבר כזה, מה פתאום חיידקים, מאיפה הבאת את הדבר הזה בכלל? ולי זה היה ברור לגמרי. אה, אה, זה כמו עמית, שלך ברור כל מיני דברים, אתה נמצא באוניברסיטה, במבנה של אוניברסיטה, והספקטרום שלך פתוח. הספקטרום, הסנסורים פתוחים לכל היקום הזה, לכל הקשר בין אנשים, לכל הנושא שאנחנו למעשה אחד. אנחנו מחוברים באיזושהי צורה. גם בטמפלט של ה-DNA, אבל על הטמפלט של ה-DNA יש אפי גנטיקה, ואנחנו למעשה עם הראש שלנו קובעים מה יקרה, כי הנשמה או מין גוף כזה שנכנס אליך, שהזרע מתחבר לביצית, הוא קובע איזה גוף יהיה לך, מה המימדים שלו, איך פתאום הגוף מפסיק לגדול שאני הגעתי למטר 65, אצלי הוא מפסיק לגדול במטר 65, אצל הבן שלי הוא הפסיק במטר 85, למה זה? איך זה קורה? זה לא בדיוק ב-DNA, זה נמצא באינפורמציות אחרות שאנחנו צריכים להיות ערים להן. ואני זוכר שחברים טובים שלי שהיום עושים איתי תקשור, לפני 40 שנה שסיפרתי להם מה קורה לי, הם אמרו לי, אין אצלנו בעבודה דברים כאלה, אלי תפסיק, אל תדבר על הדברים האלה בעבודה. זה מרתק, אתה למעשה מדבר על הנושא של פנוטיפים שקיימים בצמחים. אותו DNA בדיוק, בדיוק אותו DNA יכול להתפתח לעץ עם יכולות מסוימות, ובמקום אחר עם לא צורה אחרת, יכולות אחרות לחלוטין, הוא פתח מגירות אחרות בתוכנה. כן. אלי, יש לי שאלה שמעסיקה אותי, ואני מפנה אותה אליך. למעשה, העיסוק שלך הוא עיסוק בריפוי ובחיבור של אדם לעצמו. אבל אנחנו חיים בעידן שאנחנו פונים לטכנולוגיה בשביל עזרה בהדרכה. והשאלה אם אנחנו לא מוותרים על הסמכות ועל האחריות שלנו על עצמנו, ואנחנו מבקשים מרובוט או מבינה מלאכותית בעתיד שיהיו אחראים על ה-well-being שלנו. איך מתמודדים עם הסכנה הזאת שהאדם הופך להיות, תדאגו לי, תעשו לי הכל, ואיך מחזירים את האחריות הביתה? א' זה ג'ו דיספנסה וגרג וכל האנשים האלה, כולם מדברים עכשיו בחרדה על מה שקורה פה עם ה-AI, שאנחנו פתאום נותנים ל-AI לנהל אותנו, את הסמכות לנהל אותנו, ואנחנו צריכים לשמור את הסמכות אצלנו, כי ל-AI אין תודעה. ל-AI, ל-artificial intelligence, אין תודעה. אני זוכר את השיחה הזאת שהייתה לי לפני 10 שנים במכון ויצמן עם הג'ינג'י במחלקה לפיזיקה, בדיוק שאלתי אותו את השאלה הזאת, מתי הרובוטים ייקחו פיקוד ואם יש להם תודעה, הוא אמר, בחיים למחשב לא יהיה תודעה. הוא צריך את הסנסורים האלה, הוא צריך את הקשר, הוא צריך כל מיני דברים שאין, אי אפשר ליצור את זה במכונה. והפלא הזה של המין האנושי הוא באמת פלא, צריך לשמור על המינון הנכון. AI יכול לעזור לנו. אני כותב מאמר, ואני מבקש ממנו שימצא את כל המקורות לנושא הזה והזה בכל העולם, ויביא לי אותם, ומשהו שקשור למה שאני כותב. אז הוא מביא לי אותם מאוד יפה, ואז אני צריך לקרוא שהוא לא כותב שטויות. אני צריך לבדוק אותו. אז גם בנושא שאני עוזר בריפוי, אני לא מעביר את האחריות למישהו אחר. אני עושה את זה, ורופאים ואני מפקחים על הדבר הזה. ולכן אני
פונה לכל האנשים שחושבים שמפתחים את ה-AI האולטימטיבי, ועכשיו גם עושים צורות של רובוטים. אפל חושב שהוא ייקח את זה לרובוטים, אז הוא יעשה את זה, הוא יעבור את כולם, זה כמו שהוא עשה את השעון הזה. אז צריך לכוון את הגבולות, ואני חושב שאתה ואני ועודד מימון ועוד חבורה מאוד גדולה של אנשים שעוסקים בדיוק בפיתוח הלוגיקה הרכה של המתמטיקה בשביל לתאר את המחשבה ולתאר את הנפש והתודעה, שהתודעה עד היום, אני זוכר ההרצאה שלי לפני 11 שנים, שאלו אותי מה זה תודעה, ואמרתי אני מתנצל, עדיין זה לא ברור לי. אני לא יודע לכמת את זה. אנשים כל הזמן מדברים, תביא את התודעה הנה, תביא את התודעה הנה. אז אני אומר להם, תדברו, תדייקו, אתם מביאים את המודעות, ההתבוננות, הנה, אתם מרכזים את ההתבוננות כאן. לגבי התודעה, עוד יש לנו ת"ק פרסה בשביל להבין לגמרי מה זה הדבר הזה. זה דבר מופלא אה, עם כל הכבוד לי, אני לא יודע מה זה. אני יודע שזה מופלא, אני אז, יודע שזה עוזר, אני יודע שהנשמה שלי מתחברת עם התת מודע שלי ויוצרים כל מיני דברים. עדיין בדיוק לכוונן את זה אני לא הצלחתי עדיין, אבל לשאלתך, אנחנו צריכים להיות עם היד על הדופק, לראות שאנחנו לא מוסרים למישהו אחר לנהל לנו את החיים. אנחנו מנהלים דרך הזיק האלוקי שבלב שלנו, שאנחנו צריכים להודות לו. תראה, אם אני אומר למוח שבלב, שאני אוהב אותו, שאני מכבד אותו, שאני מעריך אותו, שאין לי עליו שיפוטיות, שאני מקבל אותו כמו שהוא, מיד החיים שלי נעשים באושר גדול ואור גדול. ואנשים שואלים, אלי, מה אתה חי כל כך טוב? מה קורה לך? אמרתי, אני פשוט רוצה שלכם יהיה טוב, ואז גם לי יהיה טוב. אז אלי, זה נקודה מצוינת לשאול אותך שאלה בדיוק לשתי דקות שנשארו לנו, מה הלאה? לאן אתה הולך מפה? מה הדברים הבאים שאתה הולך לשים את האנרגיה שלך בהם? מה החזון שלך? מה אתה מקווה שיקרה? אני, בחזון שלי קודם כל, שיהיה, שנפיץ את הנושא של הנשימות. ואת החיבור והאהבה ללב של עצמנו, לכבד את עצמנו, כדי שנהיה קודם כל ברזיליאנס, שאנחנו ננהל את הדברים בתודעה פתוחה ונאורה, אז נוכל ליצור קולקטיב נאור של אור, ונוכל לקבל אה, גם מסרים מעולמות אחרים, וגם ביקורים של חייזרים לצורך העניין, שכבר נמצאים פה בינינו בתחפושת כזאת או אחרת, שיש כאלה שיודעים לזהות אותם, והם נמצאים בינינו, ואנחנו צריכים להיות פתוחים לזה. והעולם הולך להיות בעוד שנתיים שלוש, לדעתי, תקופה נפלאה תהיה פה. של אנשים יבינו שהם צריכים להיות אנשים של גם וגם, לכבד אחד את השני, כמו שאתה מכבד ואוהב את עצמך ללא שיפוטיות, תהיה פחות שיפוטי כלפי אנשים אחרים. ואני אפיץ את הבשורה בצד שאני יודע לעשות, וגם את המדע שאני עושה. אני אמשיך, כי אני אצור מין אזור רפלקטיבי עם המון מדענים בכל העולם. הטכניון עוזר לי, אבו דאבי עוזרים לי, שיהיה אזור רפלקטיבי בינינו לבין השמש, 1.5 מיליון קילומטר, שלוויינים קטנים יפרסו גלימות ענקיות כמו פרפרים שיסגרו ויפתחו. ואז גם נוכל להגן על הנזקים הנוראים שהאנשים, אנחנו האנשים, עושים לגלובוס שלנו, לארץ שלנו, ואנחנו צריכים להפסיק עם זה. אז זה החזון שלי, שנהיה יותר רגישים לסביבה שלנו, נפסיק לזהם אותה, ונהיה רגישים אחד לשני, ונכבד אחד את השני. והכי חשוב, נגרום לממשל שלנו להחזיר את החטופים קודם כל הביתה, כי זה הדבר הראשון.
אני זוכר את עצמי בים מיד אחרי שחטפו אותם, מתפלל לממשלה שיעשו בחירות, שיארגנו את הצבא, שיחזירו את החטופים, שישחררו את כל המחבלים, שיעשו מה שרוצים, אחר כך שיסדרו את הכל, אבל שיחזירו את כולם הביתה. הם לא רצו לשמוע. אמן, אלי. תודה. אני חושב שגם אתה צריך באיזשהו מקום לחבר את הציבור יותר לנושא של הטבע, להדהד עם הטבע, לשמור על הטבע, לשמור לא רק בין אדם לבין אדם, אלא בין אדם לחיות, לשרשרת הערך בתוך הטבע, לאדמה שלנו שמסוכרנת עם כל הרשת של הפטריות שמדברים אחד עם השני, לאוויר שנמצא פה, כן? יש פה שדה אנרגטי. השדה הזה, לא דיברנו עליו, אני דיברתי עליו בכנס, שזה שדה של התודעה, השדה הקוונטי הזה, שזה ה-95% שקוראים לו אזור אפל, חומר אפל, שאנחנו מתחברים אליו, יודעים להתחבר אליו, אנחנו מתחברים להמון ידע ומידע, ויכולים להעביר גם מידע לעצים. נכון. ויכולים לצמחים, ויכולים לאדמה. אני זוכר שהיו שואלים אותי, איך אתה מגדל מישמישים כאלה גדולים? הייתי מגדל מישמישים פעם, הכי טוב בארץ. אנחנו נצטרך עוד כמה שעות לפתח את הנושא הזה בינינו פה, גם את עבודת הדמיון. מה כוונתך לדוגמה שאתה אומר חייזרים, איך אנחנו בונים תפיסת מציאות, איך אנחנו מייצרים משמעות מכמויות האינפורמציה האדירות שמגיעות לנו לחושים, ומה המנגנונים מאחורי זה, ואיך המנגנונים האלה יכולים לייצר דימויים אלטרנטיביים לאותם הרהורים חושים. יש לנו הרבה מאוד מה לשוחח ולהרחיב, אבל בנושא שנפגשנו לו היום, אני רוצה ממש להודות לך, היה לי נפלא ומעניין. תודה גם ליעל, ושיהיה בהצלחה. ורק מילה אחת, אני מקווה שיביאו את הדמיון הזה לתוך האוניברסיטה. אני בדיוק ביקשתי מאחד מהיושבי ראש של האוניברסיטה, שייתן לי שעה עם הסטודנטים של שנה ראשונה, לתת להם לפתוח את הדמיון שלהם, וזה יקל עליהם, וכל הלימודים שלהם, חוויית הלימודים שלהם, תהיה הרבה יותר נכונה, טובה ומהירה. תודה לך, תודה, תודה ליעל המקסימה. תודה רבה. להתראות.